שם במשך חודשים ושנים. יש ביניהם אהבה וחדווה ואיבה וסכינים, והם ישנים בשעות הקטנות על צמיחות בלי סדינים. אלא הם ילדים והם ישנים כמו ילדים קטנים. הקירות צורחים עליהם והתקרה רוחשת עננים. יש אלוהים בשמיים, מחר יום חדש, אנשים משתנים. יהיה טוב, יהיה רע, עניינים עדינים. גבר חי נשאר ומחליף איתה חומרים, אליהם הביולוגים מתערבבים ויש נוגע מוזר בחדרים. והם עוברים מחדר לחדר ולא מסתדרים, לא עם עצמם ולא זה עם זו ולא עם אחרים. אבל הם חורו זה לזו, מאז הם מחוברים, ושני שופרות נתקעים בחלון כמו זוג ציפורים. זהירות ילדים, הקיץ חלף, הלילות כבר קרים. גבר ואישה חיים לבדם, אין להם ילדים. הוא בודד והיא בודדה, שניהם בודדים. הוא צובר אפשרויות ומסמכים, היא צוברת בגדים, ואין ביניהם אלא מין ובדידות וייאוש ופחדים. וברגע מסוים, די צפוי מראש, הם נפרדים. גבר חי משם שנתיים בתוך דירה, עם ריהוט מאולתר ואימה עתיקה וללא בשורה. גבר חי משם בדירה סחורה, ואוהב אותה והיא אותו, הוא אמר, היא אמרה. אין עננים בשמיים ואין אלוהים בתקרה. אין ביניהם אלא חושך לבן ועיבוב לא מוגדר, וארון ושטיחים וקצת חומר ניקוי מנותר. גבר חי משם, עכשיו העניין נשבר, ושני שופרות בחלון נחבטים כמו זוג יומי בר. מה שהיה היה, מה שעבר עבר. ברוך שובו של דני ליטני אל מדפי התקליטים בארצנו לאחר תקופת החיץ הארוכה, וכך נקרא גם האלבום תקופת החיץ. האנשים שבראש שלך בענייני מוזיקה הם מהגדולים של, מן המובילים הגדולים של הפופ הבינלאומי. אנשים כמו בוב דילן, כמו אריטה פרנקלין, כמו רנדי ניומן. כן, אנשים שגדלתי, אני גדלתי עליהם, זה היה עוד לפני זה אפילו, זה היה לט בלי ו... ג'וש וייט. אמני הבלוז הגדולים. כן, כן. אתה בעצם שר בלוז בעברית. אני מנסה, אני אוהב בלוז, זאת אומרת, אני מאוד אוהב בלוז ורוק. ועל זה בעצם גדלתי, אני... זה מה ששמעתי גם. אבא שלי היה אוסף תקליטים של ג'אז, ועל זה גדלתי.
ועד היום זה המוזיקה שאני יודע, זאת אומרת, אני לא יכול היום לבוא ולהשתנות ולעשות פתאום להיות אקסל רוז ולעשות טרש מטל, טכנו או משהו. אני איזי גוינג, הולך לאט לאט, לאט לאט, הפוך מדודו. אדי רנארט הוא המעבד ומפיק המוזיקה של האלבום החדש שלך. מפיק ומעבד, כן. ואנחנו נשמע ונראה מתוכו שיר שהוא אחד מן הטקסטים, השירים החזקים ביותר של דוד אבידן. הרי את מותרת, הוא נקרא, והלחן שלך, ורצית להוסיף משהו? כן, רציתי להגיד שזה פשוט שיר שמהלל את היופי וההרמוניה בחיי הנישואין. ולך יש מה לספר על זה. ודאי. דני ליטני, מתוך התקליט החדש.